השבוע זה שלך, 5 מיליון שקלים, שידור ישיר מבית מפעל הפיס. זה מהלוטו, זה מהלוטו. ב-13 בפברואר יצאו מהארץ לפריז 400 זוכי הלוטו, וביניהם סיגל ומשה מזרחי. הם גם בילו, גם אכלו, גם שתו, גם קנו, גם טיילו, גם צחקו, ובקיצור, גם פריז מהלוטו. ב-15 במאי יצא שוב מהארץ לפריז מטוס מלא זוכים. מילאתם לוטו? ההגרלה הבאה, 17 במרס. זה מהלוטו. חג פורים שמח לצופים בבית, חג פורים שמח ליושבים כאן באולפן. מה שלומכם? בטח שמצוין, אם אתם נמצאים איתנו. 5 מיליון שקלים, זהו סכום הפרס שלנו, צופים יקרים. ומי שמילא לוטו השבוע משתתף הערב בשתי הגרלות, גם לוטו וגם פריז מהלוטו. מיד בתום הגרלת הלוטו אני אעביר אתכם בשידור ישיר אל שיר שתנחה את גם פריז מהלוטו. שיר, מה המצב? ערב טוב עירית, ערב טוב לצופים בבית, ערב טוב לכולכם, חג פורים שמח. ב-15 במאי יוצאת הטיסה הבאה לפריז. אז יש לכם מספיק זמן להראות. אנחנו מחכים לכם כאן עם הגרלת גם פריז מהלוטו, מיד אחרי הגרלת הלוטו השבועית. בוודאי, קודם לוטו ורק אחר כך גם פריז מהלוטו. אז שוב שלום לכם, ערב טוב לוועדה המפקחת על ההגרלות. בואו נשחרר 49 כדורים חמים לוהטים אל הטוף. 5 מיליון שקלים, אתם יודעים כמה אוזני אמן אפשר לקנות עם זה? לחיצה, יצאנו לדרך, אנחנו כבר ביצועה של ההגרלה, והכדור הראשון כבר יורד אלינו, והמספר הראשון לערב הוא, יש מספר ראשון, 11. 11 זהו המספר הראשון, ואנחנו כבר עם הכדור השני. הכדור השני נחת במספר הוא 46. גם לוטו, גם פריז מהלוטו, וגם כדור שלישי שנוחת אלינו, והמספר השלישי הוא 32. 32, עברנו את מחצית הדרך, שימו לב, כדור רביעי נחת, והמספר הרביעי לערב הוא 24. 24. כדור חמישי נוחת אלינו, והמספר החמישי לערב הוא 38. 38. והכדור השישי והאחרון נחת, והמספר השישי לערב הוא 23. עוד מספר קטן, אחד נוסף. הנה הוא מגיע, יש מספר נוסף, המספר הנוסף לערב הוא 20. 20 זהו המספר נוסף, ואלה התוצאות שעלו הערב בהגרלת הלוטו השבועית. אנא רשמו אותם. 11, 46, 32, 24, 38, 32, והנוסף 20. אני חוזרת שוב. 11, 46, 32, 24, 38, 23, והנוסף 20. ברכות למיליונר החדש שזכה ב5 מיליון שקלים והצטלף למועדון המיליונרים של הלוטו. ואני עירית ענבי מעבירה אתכם בשידור ישיר להגרלה נוספת אל שיר. גם פריז מהלוטו, חג שמח ובהצלחה. שיר, תודה רבה עירית, ערב טוב לכולכם, בורסואר מדאם זה מיסיה, גם פריז מהלוטו, גם הערב, אבל לפני שאנחנו מתחילים בהגרלה, שימו לב לטבלת הזכיות שמופיעה כעת על המרקע. מנחשי 5 מספרים מתוך 6 המספרים הראשונים, מנחשי 5 מספרים ועוד המספר הנוסף, או מנחשי כל 6 המספרים הראשונים, או מנחשי כל 6 המספרים הראשונים ועוד המספר הנוסף. אם ניחשתם אחד מהצירופים שהופיעו בטבלת הזכיות, זכיתם בסוף שבוע זוגי בפריז, שישי שבת, טיסה הלוך ושוב עם אל על, מלון 4 כוכבים וארוחת בוקר, הכל הכל על חשבון הלוטו. אנחנו יכולים להתחיל? בבקשה, השריקה ניתנה, אני לוחצת על הכפתור, הכדורים מתחילים לעבוד. אנחנו מתחילים בהגרלה שלנו לערב, גם פריז מהלוטו בפורים. איזה יופי, איזה כיף, אולי אתם תהיו על הטיסה הבאה ב-15 במאי בדרך לפריז. הכדור הראשון נוחת, והכדור הראשון לערב מספרו הוא 18. 18, זהו המספר הראשון, ויש לנו כבר מספר שני, אני שומעת אותו, והמספר השני הוא 2. 2, זהו המספר השני לערב, גם פריז מהלוטו. המספר השלישי הוא 22. 22, זהו המספר השלישי לערב. יש מספר רביעי, מיד הוא מגיע והנה הוא נוחת. המספר הרביעי הוא 27. 27 זה המספר הרביעי שלנו לערב. מיד אנחנו מגיעים למספר החמישי. יכול להיות שמישהו כבר יודע שהוא זכה. המספר החמישי הוא 8. 8, זהו המספר החמישי. גם פריז מהלוטו. אולי יש מישהו כבר שצוהל צהלת פורים עליזה ושמחה כי הוא יודע שהוא זכה. המספר השישי הוא 15. 15, זהו המספר השישי שלנו לערב, אבל יש עוד מספר אחד נוסף, בונוס נחמד, והמספר הנוסף הוא 7.
18-2-22-27-8-15 והמספר הנוסף 7. אלו המספרים שעלו בגורל בהגרלת גם פריז מהלוטו. עכשיו יש לי מילה קטנה לזוכים המאושרים בבית. רשמו את מספר הטלפון שמופיע כעת על המסך. החזיקו את הטופס הזוכה בידכם והתקשרו מהר מהר ככל האפשר למוקד המבצע לצורך רישום הטיסה. שימו לב, הטיסה הבאה יוצאת ביום שישי, ה-15 במאי, אז כדאי להיזרז וכדאי ועוד איך כדאי למלא לוטו, כי גם בשבוע הבא אנחנו מחכים לכם כאן עם שתי הגרלות בכרטיס אחד, גם לוטו וגם פריז מהלוטו. חג פורים שמח לכולכם, בונסואר! ב-13 בפברואר יצאו מהארץ לפריז 400 זוכי הלוטו, וביניהם סיגל ומשה מזרחי. הם גם בילו, גם אכלו, גם שתו, גם קנו, גם טיילו, גם צחקו, ובקיצור, גם פריז מהלוטו. ב-15 במאי יצא שוב מהארץ לפריז מטוס מלא זוכים. מילאתם לוטו? ההגרלה הבאה, 17 במרס. זה מהלוטו.